ויקח קורח בן יצהר בן קהת בן לוי, ודתן ואבירם בני אליאב, ואון בן פלד בן ערב ובן. ויקומו לפני משה ואנשים מבני ישראל 50 ו-200 נשיאי העדה, קראי מועד אנשי שם, ויקהלו על משה ועל אהרון, ויאמרו עליהם רב לכם, כי כל העדה כולם קדושים ובטוחם אדוני, מדוע תתנשאו על קהל אדוני? אומר רש"י, פרשה זו יפה נדרשת במדרש רבי תנחומא. אמרנו בשנים שעברו את הרמז, מה קרה לקורח? מה ראה קורח שחלק על משה? ויקח קורח, שופר הולך זקף קטון, זה הטעמים של ויקח קורח, ויקח קורח. מה ראה קורח שהיה כמו שופר הולך? קרה בגרון, אל תחסוך, כשופר הרים קוליך. מה קרה, נהיה כמו שופר הולך וצעק, ויקהלו? זקף קטון. למה משה זקף את הקטון? למה משה זקף את אליצפן בן עוזיאל, עשה אותו נשיא הקהתי? מה, אני גדול יותר ממנו, אני צריך להיות הנשיא. בשביל זה, אגם שהיה מתואני אהרון, אגם שהיה פיקח, אגם שהיה בעל רוח הקודש, נכון, הכל, הכל. אבל אני רואה את עצמי. כשבן אדם יש לו כבר את הקנאה, אז הוא רואה רק צד אחד. איך אומרים? שקורח פיקח היה, ולקח את עצמו לצד אחד. כמה זה גימטרי הצד? 74. כמה זה... כמה זה גימטריה שני פעמים צד, צד כפול שתיים? כמה זה גימטריה? 188. פיקח, כמה זה? 188. פיקח יודע שיש שני צדדים למטבע. וקורח שפיקח היה, למה לקח את עצמו לצד אחד? למה לקח את עצמו רק, הסתכל על הצד, רואה רק את עצמו? הוא לא רואה את הצד השני של המטבע. עושים חבוני מפשיס היה אומר, אתם יודעים מה היה הבעיה של קורח, ויקח קורח וכו' וכו'. כמובן שקודם כל צריך לדעת שהדרגות של האנשים שאנחנו מדברים עליהם, אז זה בכלל דרגות שאנחנו לא מבינים. אנחנו קוראים והלוואי ונבין את הפשט ממש שככה משמלמעלה. אבל אחרי הכל, את המוסר שנוגע לנו, מה שאנחנו כן יכולים לקחת, בלי להיכנס לעומק ומה באמת היו הכוונות שלהם, יש המפרשים מעריכים ראשונים ואחרונים. אבל סתם פשט מה שנראה לעינינו, מה שאנחנו מבינים לפי ההבנה הדלה שלנו. ויקח קורח, הוא אומר, הבעיה שלו הייתה בגלל שהוא חשב שכל מי שרוצה בא ולוקח. ואז התחילו כל הבעיות. אבל אם הוא היה יודע שאין כזה דבר שמי שבא לוקח, הכל בהשגחה פרטית, הכל בהשגחה מכוונת, כל אחד יש לו את התפקיד שלו, מה שהקדוש ברוך הוא מייעד לבן אדם, זה מה שהוא רוצה, זה מה שהוא נתן לו, זה לא מי שבא לקח. הגמרא אומרת שאפילו ריש גרגותני משמיא כמנמנולה. אפילו איזה אחד מסכן שצריך לחלק חבית של מים, צריך לחלק את זה לכל האנשים שעומדים בתור, גם אותו, את הראש שאחראי לחלק את הזה, מה הוא סך הכל? מה, ראש ממשלה? ראש עיר? כלום, שום דבר. ריש גרגותני מחלק את בלעים של מים. גם זה מינו אותו, גם המינוי הזה נתמנה מהשמיים. אין משהו שהוא לא פה, שהוא משהו פה בעולם שהוא לא בהשגחה פרטית. הכל הוא מכוון, אז למה ויקח קורח? מה אתה הולך? מה אתה צועק? ועד רבה, משה רבנו אומר להם, מעט מכם כי הבדיל אלוהי ישראל אתכם אליו לעבוד, וביקשתם גם כהונה? הגמרא אומרת, גמלה אזיל למבעי קרנה, ודנה דארו לגזיז ומיניה. הגמל הלך לבקש קרניים, גם את האוזניים שהיו לו גזרו לו. מה עשית? היה לך לוויה, היה מתואני אהרון, השיג רוח הקודש. מה, עכשיו גם את זה הוא הפסיד. היה גמל שטוען את אהרון, רצה גם קרנאי, גם את האוזניים שהיו לו גזרו לו. איזה טיפשות זאת. כן, נכון, דיברנו על זה בשנים שעברו. אבל איזה, מה אתה עושה? זה כמו שאומרים, שהיה פעם איזה נער אחד שעמד בתחנת הרכבת, לא היה לו כסף לקנות כרטיס נסיעה, עמד בוכה. אז ניגש אליו הכרטיסן, רחם עליו. אמר לו, מה קרה, למה אתה בוכה? הוא אמר לו, אין לי כסף, אני צריך לנסוע מפה לפה, אני צריך. אז הוא רחם עליו, הוציא כרטיס, נתן לו, כרטיס נסיעה. אבל הוא לקח את הכרטיס, הלך, ישב בצד. אחרי כמה דקות, כרטיסן רואה אותו שוב פעם, שהוא יושב אל שקו ואל טען איתו. בוכה. אז הוא קרא לו, עכשיו מה קרה, למה אתה בוכה? הוא אומר לו, אני רואה שלכולם אתה נותן גם כסף וגם כרטיס. הוא כאילו מחזיר להם עודף. למה אני לא נתת כסף? לי נתת רק כרטיס. הוא אמר לו, שיפש כמורה. אז אמר, במקום להגיד תודה על מה שקיבלת, עוד יש לך טענות. קורח, היית מתואני אהרון. תגיד תודה על מה שקיבלת. מה אתה מתמחיין? למה אתה עכשיו צועק? למה אתה... כי הוא חושב, זה לקח לעצמו, זה סידר לעצמו ג'וב, זה סידר לעצמו כהונה גדולה.
זה ויקח קורח, אם אתה חושב שיש פה דברים שהם לבד, הם נעשים מעליהם, אז באמת אתה מסובך. אבל אם אתה יודע שהכל מלמעלה, אז אין משהו שנעשה סתם. אומרים שכשבן אדם מסתכל בדרך החריץ של הדלת, דרך הרק, והוא רואה פתאום איזה עת שככה מרצן על השולחן וכותב, הוא לא רואה את הבן אדם שיושב שם מסביב, הוא לא רואה, הוא רואה רק עת זז, זה החור כל כך קטן, שזה מה שהוא רואה. הוא אומר ממש, אני צריך להסריט את זה, פלא ופלא, איך זה שיכול להיות? העת לבד זז על הזה, והוא כותב, ואחר כך הוא מקריב את המצלמה, שתקריב לו את הנייר, הוא רואה שכתוב שם דברים, תשמע, מה זה פה? בא מישהו ואומר לו, טיפה שכמוך, תפתח את הדלת, תראה שזה לא נעשה לבד. תפתח, תראה שהשור של הבן אדם, שעם היד, והיד כותבת, והיד חושב. מה נראה לך, העת נהיה לבד? שום דבר לא נהיה לבד, וזה האדם צריך להכניס ולחיות עם זה. אין דבר שנעשה לבד, ואין דבר שמגיע לבד, אין דבר שהולך לבד. הכל בהשגחה מכוונת, בהשגחה פרטית. הקדוש ברוך הוא מצוי ומשגיח. זה שני דברים שהם חיים החמצן שלה ושל היהודי, שאדם צריך להשגיח ולדעת אותם. אדם שחי ככה, אז ההסתכלות שלו היא הסתכלות אחרת. אז קודם כל הוא מודה לקדוש ברוך הוא על מה שנתן לו. וגם מה שאין לו, גם זה, גם ברוך יהיה. זה ויקח קורח, זה מה שאדם צריך ללמוד ולדעת ולהשכיל. יש חשבון נפלא, פלא ופלא, שראיתי אתמול בערב, שאומר החתם סופר בדרשות. יש חתם סופר על התורה, ויש דרשות החתם סופר. הוא היה מוסר דרשות, וכל מיני, יש לו דרשה בזין באדר, יש לו דרשות בחודש אב, כשהישיבה היו יוצאים בין הזמנים. אז יש לו בדרשה לשבת זכור, בדרשה לזין באדר, יום פטירת משה רבנו. אז הוא הביא את הפסוקים כאן בפרשה, ויש לו חשבון נפלא, אבל צריך לתפוס ראש. 2-3 דקות, והחשבון שווה מיליונים. הוא אומר ככה, מה הייתה הטענה של קורח ועדתו על משה, ומה משה טען לקורח? הוא אומר, קורח טען, ממה נפשך למשה? ומשה טען לו גם כן ממה נפשך. יודעים מה זה ממה נפשך? כאילו תופסים אותך פה, מה שתרצה אתה, מה שתגיד, אני תופס אותך ככה בגרון. אז הוא אומר ככה. ידוע שהארון הכהן זכה לכהונה גדולה, בגלל שהארון מסר את נפשו בעגל. במעשה העגל, הארון, משה רבנו שאל את הארון, מה עשה לך העם הזה כי הבאת עליו חטאה גדולה? ככה כשמשה ירד מההר, והוא ראה שהם עשו את העגל, משה אומר לו, מה עשית? מה הבאת עליו? איזה? אז משה, אהרון אומר לו, מה אני אעשה? את חור הרגו. אהרון מסר את נפשו, ככה אומר החתם סופר, אמר, מוטב שיתלו את הכלכלה בי ולא יתלו את זה בעם ישראל. מה המוסר? אז אני מוסר את העולם הבא שלי בשביל כלל ישראל. אמר לו משה רבנו, תדע לך, בגלל שמסרת את נפשך על כלל ישראל, כאלה מנהיגים הקדוש ברוך הוא מחפש. הקדוש ברוך הוא מחפש לא מי שחושב על עצמו. מי שחושב על כלל ישראל ומוכן להפקיר את החיים שלו בשביל כלל ישראל, אותו הקדוש ברוך הוא רוצה. ולכן הוא אומר בפרשת שמיני, כתוב, משה רבנו אמר לאהרון, קרב אל המזבח, אומר רש"י שם, לפי שהיה אהרון בוש לגשת. למה היה אהרון מתבייש לגשת? כתוב שהקרניים של המזבח היו דומים לקרניים של העגל. אז אהרון, זה הזכיר לו את מעשה העגל, היה אהרון בוש לגשת. אמר לו משה, לקח נבחרת, בוא תתקרב, אתה ראוי, אתה ולא אחר. מה זה לקח נבחרת? בגלל שאתה עשית את העגל, בגלל שאתה הפקרת את עצמך בשביל כלל ישראל, בשביל זה תהיה כהן גדול. אז זאת אומרת שהכהונה הגדולה הייתה בגלל שהארון הפקיר את עצמו על מעשה העגל. זה הקדמה ראשונה. דבר נוסף, זה מדרש ידוע, שהמדרש אומר שכשמשה אמר, משה דיבר עם הקדוש ברוך הוא אחרי מעשה העגל, אז משה אומר לקדוש ברוך הוא, אני לא מבין, למה אתה כל כך כועס? הרי כשאתה אמרת את עשרת הדיברות, איך אמרת? אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. אמרת את זה בלשון יחיד. לי, לא אמרת לא יהיה לכם אלוהים אחרים על פניי. אז דיברת איתי, לא דיברת איתם. לי ציווית, ולא להם. זה שתי ההקדמות. עכשיו תשימו לב, אומר החתם סופר, בא קורח בטענה כזאת למשה. אומר לו, רגע, משה, למה עשית את אהרון כהן גדול? למה הוא כהן גדול? הוא מסר את נפשו במעשה העגל. מה זה מסר את נפשו במעשה העגל? הרי אתה אמרת לקדוש ברוך הוא, לי ציווית, ולא להם. אנוכי השם אלוהיך, לא יהיה לך אלוהים אחריי. לי ציווית, ולא להם. אז מה שאהרון מסר את נפשו, זה בכלל לא מסירות נפש. כי אין שום עבירה במעשה העגל. הם לא עשו כלום, מותר להם לעבוד עבודה זרה, הם לא נצטבו בכלל.
אז למה צריך לעשות אותו כהן גדול? מה תגיד? לא, לא, באמת? כולם שמעו. גם עם ישראל מצווים. אז אהרון מסר את עצמו טוב. אם כולם שמעו, אז גם אנחנו שמענו, לא יהיה לך. אז מדוע תתנסו על קהל השם? אז למה שניכם? אז כולנו שווים. אם כולם שמעו אנוכי ולא יהיה לך, אז כולם שווים. אם כולם שווים, אז למה רק אתם? למה תתנסו על קהל השם? תן רק לאהרון כהונה גדולה. למה אתה גם כן כהן? למה אתה נשיא? אמר לו משה רבנו, זו הייתה הטענה של קורח. אמר לו משה רבנו, מצוין אתה אומר, אבל גם לי יש שאלה יפה. ממה נפשך? הרי למה שבט לוי נבחר? המעט מכם כי הבדיל אלוהי ישראל אתכם? מעדת ישראל להקריב אתכם אליו? הקדוש ברוך הוא בחר את שבט לוי. למה הקדוש ברוך הוא בחר את שבט לוי? בגלל מעשה העגל. בגלל שכשמשה אמר מי להשם אליי, אז נאספו אליו כל בני לוי, ואז הם מסרו את עצמם. משה אמר להם, עברו ושובו משער לשער במחנה, והרגו איש את רעהו, ואיש את אחיו, ואיש את קרובו, תהרגו, לא תחמול ולא תחסה. אז אתם הלכתם ובמסירות נפש מסרתם את עצמכם במעשה העגל להרוג, נבחרתם להיות מכולם. רגע, אתה אומר שהארון לא צריך להיות כהן גדול בגלל שאף אחד לא יצטבר, עם ישראל בכלל לא יצטבו על מעשה העגל. אם אף אחד לא יצטבע על מעשה העגל, אז הארון לא צריך להיות כהן גדול. אז למה הרגתם? אז כל מה שהרגתם שמה, אז אתם שופכי דמים, וביקשתם גם כהונה. כהן ששפך דמים, הוא לא יכול להיות כהן להקריב שם קורבנות על גבי המזבח. מה תגיד? לא, באמת, עם ישראל עשו לא טוב. כי כולם שמעו מפי הגבורה אנוכי ולא יהיה לך. אם הם שמעו אנוכי ולא יהיה לך, אז אהרון מסר את עצמו על קידוש השם. אז מגיע לו הכהונה גדולה. אז אהרון, מה הוא כתלינו עליו? ממה נפשך? אמר לו משה רבנו, אתה שואל ממה נפשך? גם אני יש לי שאלה ממה נפשך. או שאתם לא עשיתם טוב, ואז אתם סתם רוצחים. אם אתם רוצחים, אז אתם לא יכולים להיות כהנים. ביקשתם גם כהונה. ואם אתה אומר שעם ישראל עשו לא טוב, אז אנחנו שפכנו דם כמו שצריך, כי באמת, אז אהרון מה הוא כתלינו עליו? אז לאהרון מגיע כהונה גדולה בצדק, כי הוא מסר נפשו על כלל ישראל. שבו נפלא שאומר החתם סופר. טוב, יש לנו... מבחן התוצאה, אתה לא יודע מה מבצע. סורונה מעל העולה האנשים הרשעים האלה, ואל תגיעו בכל אשר להם, פן תספו בכל חטותם. מעל איפה לעלות? סורונה מעל העולה האנשים הרשעים האלה, ויעלו מעל משכן קורח דתן ואבירם מסביב, ודתן ואבירם יצאו ניצבים פתח העוליהם ונשיהם ובניהם וטפם. אני מדלג וכו', ותפתח הארץ את פיה ותבלע אותם ואת בתיהם ואת כל האדם אשר לקוח ואת כל הרכוש. מקודם, אז משה כתוב, ויעלו מעל משכן קורח דתן ואבירם, דתן ואבירם יצאו ניצבים פתח העוליהם, שמה שהיו להם רק אוהלים במדבר. סורו נא מעל העולי האנשים הרשעים האלה, האוהלים, יש להם אוהלים. ותפתח הארץ את פיה, ואת מי היא בלעה? אותם ואת בתיהם. איפה האוהלים? למה בהתחלה קרא לזה אוהלים? בסוף התורה אומרת, ותפתח הארץ את פיה ותבלע אותם ואת בתיהם. הפירוש הוא אומר, רבי שלום קלוגר, במדבר לא היה להם בתים. הכל היה רק אוהלים. אוהל, אוהל ערי. היום פה, מחר פה, הכל על פי הדיבור. מה שהקדוש ברוך הוא יעשה. ולפי העלות הענן, יסעו בני ישראל. אוהל זה ערי. לפני שבלעה אותם האדמה, הכל אוהל. משה אומר להם, סורו נא מעל העולה האנשים הרשעים האלה, פן תספו, תתרחקו, תיזהרו, אוי לרשע ואוי לשכנו. אבל בית זה בית קבע. כשהאדמה פתחה את פיה, זהו, קרבם בתמו לעולם, קברם בתמו לעולם. שמה, שם מנוחתו כבוד, לא יודע, כבוד או לא, אבל הוא נשאר שמה. אם זה כבר שמה, זה כבר לא אוהל, זה בית. בית זה בית קבע. אז ותפתח הארץ את פיה, ותבלע אותם ואת בתיהם, זה כבר לא אוהל שלו, זה הבית שלו כבר נהיה שמה. לכן, ואת כל האדם אשר לקורח ואת כל הרכוש, וכתוב אפילו מחת הייתה מתגלגלת. אפילו מחת הייתה מתגלגלת. למה אפילו מחת הייתה מתגלגלת? מה העניין במחת שתפסו? זה אם היה לו איזה כוס או צלחת, למה תפסו דווקא את המחת? כתוב, הגמרא אומרת שקשר עימה בבשר המת כמחת בבשר החי. זאת אומרת שאחרי שאדם מת ויש לו רימה, צדיקים אין להם, אבל אדם שהוא רשע, יש לו רימה, תולעה שאוכלת אותו. והתולעת הזאת קשה כמו מחת בבשר החי. עכשיו קורח ועדתו שמה, הם לא מתו, וירדו הם בכל אשר להם חיים שעולה. טוב, אז אם אין להם רימה, אבל הם רשעים, אז מגיע להם משהו שמקביל לרימה.
מה הדבר משהו שמקביל לרימה? המחט, אז אפילו המחט שהייתה שמה, הייתה מתגלגלת שמה, שגם שמה זה יחתוך אותה. בהמשך, כבר צריכים לסיים. כתוב שמשה רבנו אומר אומר לאהרון, ויאמר משה לאהרון, קח את המחטה ותן עליה אש מעל המזבח ושים כתורת, והולך מהרה אל העדה וכפר עליהם, כי יצא הקצף מלפני אדוני החל הנגף. ויקח אהרון כאשר דיבר משה, וירוץ אל תוך הקהל, והנה החל הנגף בעם, ויתן את הכתורת ויכפר על העם, ויעמוד בין המתים ובין החיים ותעצר המגפה, וישוב אהרון והמגפה נעצרה. דבר נפלא יש בזוהר הקדוש בפרשת וירא. אנחנו אומרים כל יום את פרשת הקטורת, פעמיים ביום, שלוש פעמים ביום. יש לנו פעמיים בשחרית ופעם אחת במנחה. הזוהר הקדוש אומר, פלא פלאות. אברהם אבינו כתוב, וישא עיניו וירא, והנה שלושה אנשים ניצבים עליו. וירא וירוץ לקראתם, ואחרי זה כתוב ש... מערי שלא שאים כמחסולת, לושי ועשי עוגות. ואל הבקר רץ אברהם, רץ גם אל הבקר, ומוזכר שם גם לושי ועשי עוגות. אומר הזוהר הקדוש, הזוהר הקדוש מביא את הפסוק בפרשה הזאת, בואו ראה מה כתיב, אמר רבי יצחק, בואו ראה מה כתיב. ויאמר משה אל אהרון, קח את המחטה ותן עליה אש מעל המזבח, מה כתיב? וירוץ אל תוך הקהל, והנה החל הנגף בעם, וכתיב יעמוד בין המתים ובין החיים, ולא יכיל מלאכה דמחבלה לשלטאה ונתבטלה מותנה. ואז הזוהר אומר, רבי אחא אזל לכפר תרשה, הלך לאיזה מקום? רבי אחא הלך למקום שקראו לו כפר תרשה. אתה לגבי אוש פיזה הגיע לבית מלון, ואז לחישו עליו כל בני מטה, כל האנשים שם באו אליו, אמרו לו, אנחנו יודעים שאתה הגיע לפה אדם גדול, בואו נלך, הייתה מגפה משתוללת שם בעיר. אמרו לו, חס על אובדנה, תחוס על האובדן, על משהו שיש פה, משהו... אמר לו, מה הוא? מה קרה? אמרו לו, שבעה ימים יש פה מוות בעיר, השם ישמור, מגפה של מוות משתוללת פה ועושה שמות. אמר לו, טוב, בוא נלך לבית הכנסת, נבקש רחמים. הם בדרך לבית הכנסת, פתאום באים, אומרים לו, תשמע, רובן שמעון לוי, יהודה יששכר, זבולון, כל אלה מתו. עוד מתקדמים, עוד כמה צעדים, דן, נפתלי, גד, אשר... אין בהם מה לעשות, כל פסיעה שהוא שומע, מהבית הזה צעקות, מהבית הזה צעקות. אמר להם, זה לא זמן עכשיו לבקש רחמים. לית עיתה לקיימה אחי, דשעתה דחיקה, זה לא זמן עכשיו. טוב, מה לעשות? אם לא נבקש רחמים בבית הכנסת, אז מה כן? אמר להם, לכו תביאו לי 40 אנשים הכי צדיקים פה בעיר. לקח 10 אנשים, כל 10 אנשים שם אותם בפינה אחרת, בקצה אחר של העיר. ואמר, תגידו את פרשת הקטורת, דקודשה בריך הוא יאהב למשה, ועניינה דקורבנה עימה. תגידו את פרשת הקטורת ופרשת הקורבנות. עשו ככה 3 פעמים, ועברו בכל מטה לארבע זוויתה, היו בארבע זוויות של העיר. לבטר, אמר לו, נזיל לעינון דאושיתו לממת. נלך לאותם אלה שהם נוטים למות, ותגידו אנשים, שיגידו את הפסוקים של פרשת הקטורת גם בבתים שם של האנשים שהם גוססים. וכאשר תסיימו את הפסוקים האלו, אז תגידו, ויאמר אהרון, ויאמר משה אל אהרון, קח את המחטה ותן עליה אש, וככה עשו, והתבטלה המגפה מהם. שמעו קול שהיה אומר, מי גילה את הסוד הזה? שהסוד הזה של פרשת הקטורת מבטל את המגפה, מבטל את המוות. רבי אחא, אחרי שהוא... ביטל את המזיקים ושלח אותם משם, אז כתוב שהוא התנמנם. וכשהוא התנמנם, אז אמרו לו מהשמיים, טוב, אתה גירשת את המזיקים, אבל השארת את האנשים שם בלי תשובה. אל תעזוב אותם עכשיו, עד שתחזיר אותם בתשובה. ואז כתוב רבי אחא קם ואחזר לו בתשובה של אמתה, וקבילו עליהם, קיבלו עליהם שלא התבטלו מהתורה, וקראו לו אותו מקום, מטה מחסיה. מטה מחסיה זה... העיר שהקדוש ברוך הוא חס עליהם. זה המעלה של פרשת הקטורת. ואנחנו אומרים כל יום. כתוב שבזוהר הקדוש לפני כן מביא, הזוהר הקדוש אומר שרבי פנחס אמר, יום אחד הייתי הולך בדרך. פגשתי את אליהו הנביא. אמרתי לאליהו הנביא, תגיד לי, יש לך איזה משהו שהוא מועיל? תן לי טיפ.
איזה משהו טוב ככה שאני יכול להגיד אותו לבריאות, אמר לי, קיים גזר קודשה בריחו, יש לי ברית קרותה שהקדוש ברוך הוא גזר, שהקדוש ברוך הוא אמר, כל המלאכים שממונים להזכיר את העוונות של עם ישראל, יש מלאכים שהם ממונים להזכיר עוונות של בני אדם, הם תמיד מזכירים, פלוני עשה ככה, פלוני חילל שבת, פלוני ככה, פלוני ככה. והקדוש ברוך הוא אמר, שבזמן שבני אדם יזכירו את פרשת הקורבנות, והאדם יכוון בהם, אין רשות למקטרגים להזכיר את העבירות שהוא עושה. סותמים לו את הפה, נועלים לו אותו, אל תזכיר שום עבירה שהוא עשה. ועוד אמר לי אליהו הנביא, בזמן שתקרה מגפה בבני אדם, ברית קראת הקדוש ברוך הוא, והעביר קרוז בין כל צבא השמיים, שאם ייכנסו בניו של הקדוש ברוך הוא בבתי כנסיות ובתי מדרשות, ויאמרו בכוונת הלב, העניין של קטורת הסמים, שהקטירו עם ישראל בזמן בית המקדש, דהתבטל מותנה מניו. תתבטל המגפה מהם. כמה רחמי שמיים עם ישראל צריך. אנחנו כבר אומרים, כבר יש לנו מיוסד בתקנות, בתפילה, פרשת הקטורת. לפני התפילה ואחרי התפילה, במנחה, כמה חשוב שאדם יתחזק בזה, בעזרת השם, מרבה תורה, מרבה חיים. כמה שהאדם יתחזק בתפילה ויתחזק בעניינים האלו, אז נזכה בעזרת השם לשפע של ברכה, לשפע של עם ישראל, שיצטרכו כל מי שצריך ישועה ורפואה, שיתבטל מותנה מניו, ילחק על שונאי ישראל, קדוש ברוך הוא יחיש לגאול אותנו גאולה שלמה במהרה בימינו, אמן. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. אביך הנראה מן הקשה אומר, עזרה קדוש ברוך הוא לכל ישראל.